טוב, שלום כולם, אני אראה לכם היום את הטירה שבניתי. זה הטירה. בואו ניכנס לבפנים, נראה את הכל. זה השער. פה זה התעלה שהאויבים לא יצליחו להיכנס. פה זה כל הטירה והמגדלים. פה זה כס המלכות. ופה זה חדר המרחץ, איפה שהמלך מתקלח. עשיתי פה מפל קטן. ועכשיו אני אראה לכם את הצינוק. זה הצינוק פה שהוא קולט כל האסירים. ועכשיו אני אראה לכם את כל הדברים האחרים, החומות וזה. עכשיו תסתכלו. פה עשיתי את הדגל. למה שלא עף? הנה. פה עשיתי את הדגל. ו4 מגדלי שמירה. מפה שומרים וזה. ואיזה משהו שבניתי לפני כמה דקות. עכשיו רגע אני אראה לכם. זה לא רף. הנה פה. בניתי את התותחים האלה. הם יורים כדורי אש. ומי שרוצה ללמוד איך להכין את התותחים, אז שיכתוב לי בתגובות ואני אעשה סרטון. אז ביי.